לא פחות גבר מכל הספורטאים האלה. ג'ייסון דנינו הולט, אתם הייתם רגילים לראות במשך שנים על המסך שלנו עם המיקרופון האדום ביד. בשבועות האחרונים הוא הפך לדייר משנה אצל הצופים של מחוברים שעוקבים אחרי החיים שלו. בתזמון ממש לא מקרי עולה גם הצגת תיאטרון חדשה שג'ייסון כתב וביים, לא פחות חושפנית מכל פרק שלו כזה עם המצלמה ביד, אם לא יותר. אורסית היה בבחורה של אדי פליט. זאת אומרת, יש כאן דיליי, זה תמיד יהיה דיליי? בום, הכל נשמע כמו קיואים. סמוך על התאורה שבדבר, רק תהיה שם במקום. חזרות אחרונות, ממש דקות לפני שהמסך עולה על אדי פליט, שלא יהיה לכם ספק מי המחזאי והבמאי כאן. אני לא ילדה, אמנם עוד לא אישה, כאילו... אני לא ילדה, אמנם עוד לא אישה. תרגישי בריטני ספירס ברגע הזה, כאילו. הכל התנקז מבחינתי לרגע הזה. זה הדבר המשמעותי ביותר שעשיתי בחיי המקצועיים, נראה לי. זו ההצגה הגדולה ביותר, המתוקצבת ביותר, הגשמת חלומית, זאת אומרת, יש פה הכל. מחוץ לאולם, האורחים מתחילים לזרום פנימה. יובל שרף בא עם טורג'י, גל אוחובסקי כאן ואגם רודברג. אמיר המטובי מייצג את המחוברים, כמו גם אבא ואימא של ג'ייסון שהפכו לדמויות בסדרה. מאחורי הקלעים מעבירים אנרגיות חיוביות וסליחה על הקלישאה. אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך. אתם מדהימים. והגיע הזמן שאנשים ייהנו מהמתנה שלכם. שם השם נעשה ונצליח. אמן. אמן. לכו, לכו. נו, כי זה התפקיד חייך, גרת. אימא'לה, אני מת. אני רוצה שתביא לכאן את טלי דורנר. אני רוצה לערוך לו בדיקת אימהות. אני חושבת שאני אימא שלו. אני יוצאת מדעתי. כן, אימא היא הסיפור כאן. אדי פליט היא פדרו אלמודובר, פוגשת סופוקלס על במת צוותא בתל אביב. הזמרת דקלה אחראית כאן על השירים על הבמה. השחקנים, חברים של ג'ייסון כמו מגי הזרזר מניו יורק, וכוכבי ילדים כמו ידידיה ויטל. העלילה, אדיפוס הישן והטוב. איזה מערכת יחסים יש לך עם אבא שלך? אדי פליט! בחור כזה שקודם מבין מי זאת האמא האמיתית שלו ואז שוכב איתה, ואז מבין מי זה אבא שלו האמיתי ואז הורג אותו, ואז בסרס את עצמו. הוא לגמרי, אני הילד הזה. הוא נער בן 15, פרובוקטיבי בטירוף, שבא כאילו את העולם ובסוף נשאר בלי בדימוי. זה הייתי אני אז, אבל נשאר אחלה. There is a mother, and she's right here. I left your father. I did not leave you, I never left you. I'll repeat this until my last breath. מי שעוקב אחרי ג'ייסון במחוברים לא מופתע מהנושא. היחסים של הבמאי עם אמו שאנטי הם ציר מרכזי בעלילת חייו. Who were there? The 40-year-old men. Who were there? The drugs. Who were there? The alcohol. You fucking, על מה את מדברת בכלל? הסדרה חושפת אימא מנותקת לכאורה ששמה את צרכיה לפני אלה של ילדיה, לא תמיד פרופיל מחמיא. שאנטי שנראתה עד עכשיו מרוצה מאוד מכל החשיפה, כבר לא כל כך. אמרתי, את קודם טלוויזיה. אוקיי, בבקשה. וגם אבא של ג'ייסון אמנם לא נרצח, אבל קצת התעייף מהאקסיביציוניזם של אדיפוס שלו. Coming out and your adolescence, which was something like Armageddon, which was awful. You were a monster, a complete and absolute monster. צריך להיות איזשהו קו, ואני לא בטוח שלחפש את כל הכניסה המלוכלכת בפרהסיה זה בדיוק הדבר הטוב לעשות. לא הייתי כל כך בטוח מה יהיה. עכשיו שאני רואה זה, אני לא הייתי עושה את זה. אתה לא? לא הייתי חותם. אולי בעונה הבאה יבקשו. לא, זה מספיק לי. את, בדיוק כמו שאת, חווים אותך ככה, ילד אוכש חמוד שלנו. תחרט על משהו, אתה מגלה משהו חדש שלא, אתה יודע. בלי חרטות. בלי חרטות? ממש בלי, אפילו לא אחת הכי קטנה. משהו טוב עובר עליי. אני אומר לך את זה באמת, משהו טוב עובר עליי. אני מרגיש הרבה יותר בסדר עם עצמי. ויש את החשיפה הזו מחוברים, אתה בונה על זה שזה יעזור ככה בהצלחה של הדבר הזה? בלק אם לא. באמת, דיר בלק אם לא. ההצגה הזאת חייבת לעוף. חד משמעית, סקאזי מוציא דיסק, חנוך מוציא ספר, אני הוצאתי הצגה. אני בונה על זה שאנשים יהיו סקרנים וירצו לבוא לראות גם את ההצגות שלי. מאוד קשה, התיאטרון העצמאי. מאוד מאוד, אין פה ועדי עובדים, אין פה מנויים, אין פה זה, קשה למלא אולם. אז אם טיפה נגעתי לכם בלב, קנו כרטיס לצוותא.